הלו. שלום. שלום. עם מי אני מדבר? מי אתה רוצה? איך אני אגיד לך, זה לא נעים לי. איפה הבן שלך? מי זה? לא, כי הבן שלך מתעניין באתרי סקס וזה... לא נעים להגיד את זה ביום שישי, זה בגלל זה. את רוצה שאני אביא לך אפילו את האתר שהוא מתעניין בו? אני לא יכולה ממש לא עלה לי הדפוק. אוי, אני משתין מצחוק, אתה... היינו בהלם, אימא. יואו, איזה דפוק אתה. הקלטתי את זה, הקלטתי. עכשיו נייד,